הבית של יוסי בנאי, גברי בנאי, יצחק בנאי, חיים בנאי, יעקב בנאי, כל הבנאים. קומה שנייה גרוע, חבר'ה, ולמטה חנות הירקות שהייתה היום, מסעדה צמחונית, חומסייה טובה, שפי, חמידה, ועקבות יוסי בנאי מכל בית ספר עליון ולתוכל הפרעות, אני בסימן מועל בפתן, בכנסת, שבו התפללו חבר'ה, גם אנשי המשפחה. יאללה, צריך לדעת, צריך לדעת, צריך לדעת. איך הוא היית? איך הוא היית? איך הוא היית? איך הוא היית?